שלום לדוקטור איזבלה גינור, מומחית למעורבות רוסית במזרח התיכון ועמיתת מחקר במכון טרומן. שלום. ערב טוב. אנחנו יודעים מה האינטרסים הרוסים בסוריה, אבל האם התקיפה האחרונה הזאת שמדובר בה, t 4 האם היא מסכנת את מערכת היחסים בין ישראל ורוסיה? את זה צריך לשאול את השגריר שלנו, מה נאמר לו, אם אי פעם אנחנו נדע את תוכן השיחה. עקרונית אנחנו יכולים לומר שרוסיה לא מחפשת את ישראל כישראל באופן כללי, אבל רוסיה היא חלק מציר סוריה, איראן וחיזבאללה. ותמיד האינטרס של רוסיה יהיה בצד האיראני, חיזבאללה, סוריה, ולא בצד של ישראל. ומזה צריך להסיק את המסקנות. כן, אפרופו הציר הזה, האם את רואה תרחיש שהעולם אולי הולך לאיזושהי מלחמה? מצד אחד, ארצות הברית שכבר אומרת שתהיה תגובה, הנשיא מקרון, נשיא צרפת שאומר, ש... לראש העצר, העצר הסעודי, שתהיה תגובה, בריטניה שמדברת שמדבר, תגובה, בכלל האיחוד האירופי שהחזיר שגרירים, ומנגד, איראן, רוסיה, סוריה, אולי... עוד מדינות ערביות? טוב, בקואליציה שמחוברת לרוסיה יש עוד מדינות, מדינות של אסיה התיכונה, סין וכולי, אבל לא בזה העניין. העניין הוא שברוסיה רואים את החלטתו של טראמפ על תקיפה על סוריה כמוחלטת כבר. Mm -hmm. שהוא פשוט כרגע טראמפ אוסף את הקואליציה שלו כדי לקבל גיבוי. ופה בא בדיוק את הזימון של השגריר הישראלי למשרד החוץ הרוסי, מפני שרוסיה רואה בישראל את הקואליציה, <חל> חלק עוד <חל> חבר בקואליציה <מה> <קואליציה קול> של ארצות הברית. ודבר הזה הושמע בפעם ראשונה בצורה מאוד מאוד ברורה לפני כחודשיים, כאשר הופל uh, המטוס הישראלי. Uh, <קל> מפני שאז נאמר שרוסיה לא יכולה לנקום בארצות הברית כארצות הברית, אבל היא נוקמת בחברה ישראל. בקואליציה שלה בישראל. כן. ואת זה אנחנו צריכים לקחת ולהתחשב כן. בעובדה הזאת. אני רוצה לשאול אותך על המתקפה הקימית שהייתה בדומא. האם זו קריצה רוסית לסורים, אולי לאיראנים, שנשק קימי הוא מותר? אני לא חושבת ואני לא יודעת, אני רק יכולה, יכולה להגיד לך שחודש לפני המתקפה הזאת, גם הרוסים, גם הסורים, דיברו על פרובוקציה צפויה, שמישהו יערוך התקפה כזאת, שכביכול עם ש... נשק... ש... Uh, כימי. האם זאת הייתה הכנה של הציבור? האם זאת הייתה הכנה של העולם? אני לא יכולה להגיד. אני לא מומחית לסוריה, אני לא מומחית לנשק. כן, ברור. Uh, זה ואני, uh, קשה מאוד לומר. מה שאפשר לומר היום, שגם ברוסיה מצפים למלחמה. כן. מפני שברור שאם תהיה התקפה אמריקאית, הרוסים יהיו חייבים לענות. השאלה היא לאיזה כיוון. האם ישראל 아, תהיה שק החבטות? בדיוק, אם ישראל תהיה שק החבטות, או שזה ילך לכיוון של ארצות הברית? כן, אז זה באמת אולי עוד מוקדם לדעת אם uh, תרחיש של ניתוק היחסים בין ישראל ורוסיה הוא, הוא על הפרק. אני לא חושבת. כן. אם זה לא ילך uh, לגבינו מבחינת ההתקפה... כן. אז זה לא, לא יהיה ניתוק היחסים, זה לא כן. 67 עכשיו. כן. <laughs> <laughs> למרות שאנחנו היום יודעים שבסוריה למעשה אנשי צבא הרוסים נמצאים בכל מקום. איפה שיש איזושהי התארגנות צבאית, שם יש אנשים, אנשי כן. צבא רוסים. גם כל מערך ההגנה האווירית הסורית הוא למעשה בידיים הרוסיות. הרוס ברור. ופה אנחנו צריכים להתחשב בעובדות האלה ברור. מבחינת הפעילות וגם מבחינת תכנון הצעדים הבאים. התגובות. דוקטור איזבלה גינור, עמיתת מחקר במכון טרומן, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה לך.